Hey babes, what's up? It's Haley and welcome back to my channel. This is gonna be an embarrassing one, but I already dug myself into this hole, so might as well just keep digging. For today's video, you guys saw the title. I thought it would be very suitable at this point for you to see another side of me. So in the last couple of vlogs, you guys have been noticing that my husband and I have been trying to speak to our daughter in Hebrew as much as we can, but we only really get one or two words in there, and a lot of you guys have been saying that it's like a tease and you really like to hear us speaking Hebrew. So we thought that today we would take our entire day vlog a full 24 hours speaking Hebrew. It's for sure gonna be funny because I'm definitely gonna be messing up. My husband's Hebrew is also pretty weak. Don't tell him that I said that. And this video will definitely be like a nice little warm up to a future one we wanna do, which is speaking 24 hours in Russian. And my Russian is terrible. Like, I only learned Russian from my grandmother. So if you guys are interested in seeing that after this video, let me know down below. I actually think I just heard Aaliyah woke up, so I'm gonna go grab her. But I think we might as well just start this video speaking Hebrew for 24 hours in 3, 2, 1. Shalom bubot, bubot, banot. I already messed up. אני קצת מתרגשת כי אני באמת רק מדברת בעברית עם משפחה שלי. אז להגיד לכם את הסיפור שלי, סיפור שלי. ההורים שלי נולדו ברוסיה, הם עברו לארץ ואני נולדתי שם. עברתי מהארץ לקנדה שהייתי בת 5. אז להגיד לכם את האמת, לא ממש הייתי בבית ספר הרבה זמן בארץ. כל העברית שלי זה מדיבורים עם אחיות שלי, עם ההורים שלי, עם סבא וסבתא. בעלי נולד פה בארצות הברית, וכן, הורים שלו מדברים בעברית, אבל הוא בעצמו רק למד הכל מהם. רק כשהוא עבר לקנדה והתחתן איתי, הוא באמת התחיל לדבר בעברית יותר. ועכשיו יש לו קצת מבטא, אני לא צוחקת עליו כי הוא ממש מנסה, חמוד שלי כפרה עליו. ועם כל השנים שהוא עבד עם קליינטים מהארץ, העברית שלו גם משתפר הרבה יותר טוב. דווקא לא יודעת למה החלטתי לעשות את זה היום, כי אני קצת חולה, כואב לי הגרון, ועם עברית, אם אתם לא יודעים, זו שפה שצריכים לעשות הרבה. אז לא יודעת כמה זה טוב לגרון שלי, אבל נראה, מקווה שזה יהיה בסדר. בוקר טוב ובואו נעשה לי! תגידי שלום! היי! השיער שלה ממש בלגן, אני צריכה לעשות לה קוקיות בטוח ונחליף לה בגדים, נכון? למה נראית בשוק? אני יודעת, זה מוזר שאמא מדברת בעברית, נכון? בואי נחליף בגדים? תגידי כן. נו? מה? אליה, איפה לקחת את זה? בואו את רוצה צ'יריו? סיריו, בואי תחזיקי, תחזיקי שקית, תחזיקי, יופי, אבל קצת, בסדר? וואו, סיריו! לא מספיק, תסיימי, אני אביא לך עוד אחר כך, בסדר? טעים? לא, יש לבת הזאת הרבה בגדים, בוא נראה מה אפשר לשים לה היום. זה חליפה ממש חמודה, יש גם זאת שאני ממש אוהבת. אני חושבת אני אשים את זה ואני אשאל אותה מה היא רוצה, אולי זה? זה גם חמוד. ונשאל אותה מה היא רוצה לשים היום. תבחרי, מה את רוצה ללבוש? את זה או את זה? איזה את רוצה? תביא לי אמא מה את רוצה. ידעתי! כל הכבוד! גורי. לא, למה את אומרת גורי? היא ראתה את הדברים האלה בשיער שלי והיא רוצה את זה לבד. אמרתי שאני לא יכולה להביא לה את זה. התחילה לבכות. אבל זה מה זה בכי של... איך אומרים? היא אקטריסה. לא חושב שזה בעברית, אבל בסדר, אתם מבינים אותי. הנה עליה מוכנה, תגידי שלום לכולם. שלום. שלום, תגידי, אני מסודרת. עליה, את רוצה לאכול ארוחת בוקר? כן. מה את רוצה, ביצה? או את רוצה תפוז? אני מנסה בבוקר תמיד להביא לה פירות, כי ככה לפחות היא באמת אוכלת פירות. עליה, היא תמיד אוהבת לשחק עם זה. מה זה? תגידי קיווי. You dirty. ומה זה? מה זה? תפוז, נכון. צ'יז. לא, זה יהיה קשה, תשתמשי במזלג. קחי מזלג. קחי מזלג. עליה, קחי מזלג, יהיה לך יותר קל. עליה רצתה שאני אעשה לה ופל, אבל זה חם. תוסיפו. את מבסוטית? תפתחי, הנה, תבחרי ספר. אז תקרא. This one? אוקיי, בואי.
ובזמן האחרון, גם בימים שאני לא עושה את זה, אם היא בוחרת ספר באנגלית, אני משתדלת לתרגם את זה בעברית בזמן שאני קוראת. הגיעה הביתה! בדיוק שמתי את עליה עכשיו לישון, היא לא הרגישה טוב, היא הגיעה לפני שהוא הגיע הביתה. החלפנו לה בגדים והיא ממש גמורה, אז עכשיו פשוט שמנו אותה לישון. מה, מדברת איתה בעברית? כן? אני לא יודעת אם הם שמרו אותך מדבר בעברית. אולי מילים פה ושם. אני חושבת היום ננסה 24 שעות לדבר בעברית. וואי וואי. זה יותר קשה בשבילך, לא בשבילי. אני יכול לדבר בעברית אולי 90%, 95%, אבל לפעמים אני מבין את זה 100%, אבל אני שוכח אולי מילה אחת, משהו כזה, ובגלל זה אני לא יכול, הנה, יכולים להוציא את זה. נשאר לי פסטה מאתמול, אז החלטתי לעשות את זה חלבי, כי אני אוהבת פסטה עם פילדלפיה, קרים צ'יז, לא, קרים צ'יז לא עברית, איך אומרים? קרים צ'יז. גבינה. גבינה. בקיצור, שמתי פה חלב, שמתי פה גבינה של פילדלפיה ושמתי קצת שום. עכשיו אני אוסיף מלח וזה יהיה ממש טעים. אני הולך לשירותים, זה הבית שני שלי, אז ניפגש עוד פעם. מה אתה הולך לעשות בשירותים? לא אסור להגיד את זה באנגלית וגם באנגלית וגם בעברית אסור להגיד את זה. הנה, קחי. שלום עליה. עשיתי לה אורז, בגלל אומרים שכל בטן אורז זה טוב. היא מרגישה הרבה יותר טוב עכשיו. כן. אז בגלל שמזג אוויר כל כך טוב היום החלטנו לצאת החוצה, זה מה אני לובשת. ג'ינסים שלי כבר לא עולים עליי, אז בקיצור אני משתמשת בגומי הזה שזה יכול להחזיק אותם, ומעל אני פשוט שמה חולצה גדולה שיהיה לי יותר נוח. לקחתי תיק הקטנצ'יק של עליה ובוא נצא לדרך. We decided to come to this place called Daniel Point. It's like nearby our area and it's generally like a really nice park here. רגע. דיוני, מה את מדברת באנגלית? אז בקיצור, רצינו לבוא לפה, לאזור, לאכול גלידה, ללכת ברגל קצת, ואני רואה פתאום, אנחנו נכנסים ויש פה המון מכוניות, המון אנשים, ולא הבנתי למה, ועכשיו אירן אומר לי שאולי יש להם הופעה של אוטו? איך אומרים את זה? מכוניות וזה. מכוניות? זה כאילו לפרארי, למורגיני. אז אנחנו נצטרך לחפש מקום אחר למצוא גלידה כי אין סיכוי, זה מפוצץ פה. עלי, את רוצה גלידה? יס? תגידי כן. And I give you candies? You want candy? But she's smiling. Oh my god, she's so cute. אמרתי לאירן שאני רוצה טוט בננה. זה טוב, זה ממש קל להבין מה זה טוט בננה. נכון? טוט בננה. איזה טעם אתה רוצה? ניקח ונילה. ונילה? יאמי. Thank you. ונילה עם ספרינקלס. אבל קצת, אירן, אתה כמו ילד. היא רוצה, תראה, תראה איך היא מסתכלת על הגלידה שלך. זה לאבא. תודה. אולי זה פעם ראשונה שאנחנו הבאנו לה. גלידה משלה. גלידה משלה. אירן, מטפטפ לך. אתה ממש ילד קטן, אתה אפילו לא יודע איך לאכול גלידה. זה לא כזה. עלייה, תאים לך? אני ואירן נכנסנו לחנות ואנחנו רואים בו קונים אחד סושי, מקבלים אחד חינם כי זה כבר כמעט סוף היום. כמה אתה הולך לקנות עכשיו, נשמה שלי? אני עד עכשיו לא יכולה לאכול דגים, אתה יודע. בשבילי, לא בשבילך. אני כבר קניתי לגלידה. טוב, אני יודעת שהרבה ממכם לא מדברים עברית, אבל אתם שומעים את זה. אז תגידו לי, איך השפה נשמעת לכם? זה נשמע מוזר? זה נשמע אגרסיבי? זה נשמע לכם יפה? כי בוא נגיד צרפתית, אני ממש אוהבת את השפה הזאת, כי זה ממש שפה יפה. אבל עברית, אני יודעת לפעמים, עם החחחחח זה מרגיש יותר מדי. אבל אני אוהבת של ירקות, אז אולי אני פשוט אקח ירקות וזהו? אני לא מבין. היום את אמרת, אני מכין לך אוכל, אורז, זה, מה קרה? ואנחנו הרגשנו ממש רע שלעלייה לא קנינו לה שום ממתק. אז עכשיו אנחנו מנסים לבחור לה משהו, אם היא לא תאכל את זה היום, לפחות שיהיה לה. כאילו יש הרבה אופציות, אבל זה לא דברים שהיא יכולה לאכול. מינימאוס? אתה כזה? כן.
אוקיי, קל. אוקיי. בואי. אבא, תפתח לה. וואו. עליה רוצה את זה? ייי. מיני מאוס. אני בזמן האחרון ממש נהנית מהמזג אוויר פה, אבל רק עכשיו. רק בלילה. רק בלילה. רק שיושבת. תביא לי בבקשה. כן, אמרתי. אבל תעשה את זה רומנטיקה כמו בסרטים, שהבחור פשוט שם את זה בפה של הבחורה. אף פעם לא שים סוכר בפה. למה? אתה לא זוכר את הסרט הזה והיא אומרת לו פז. לא, אף פעם לא ראיתי את זה. עכשיו אבא? לא. לא, מיין? היא הקיעה היום ואנחנו מביאים לה גלידה וסוכריות. וואו, איזה הורים. איזה הורים אנחנו. איזה דוגמה אנחנו עושים לה. אני יכולה גם את הסושי שלך גם? לא. עכשיו עליה ישנת, אז אמא ואבא יכולים לאכול בלי להביא לה אוכל. זה נשמע גרוע, נכון? גרוע, כן. אז עכשיו אני אבקש שערן יכול להסביר לכם מה יש בתוך הסושי שלו. זה טונה עם אורז. אוקיי. ולא יודע, אבוקדו זה גם בעברית. אבוקדו, נכון. ג'ינג'ר. ג'ינג'ר. יש הרבה מילים בעברית שזה כאילו נשמע אותו דבר כמו באנגלית, אבל פשוט אומרים את זה עם מבטא. עם מבטא, כן. עם מבטא, בדיוק. כן. בוא נגיד קפה, זה קופי. קופי. אבל זה קפה. צ'וקולד. שוקולד. שוקולד. נכון. אז זה לא היה 24 שעות, זה היה יום שדיברנו בעברית. כן, אבל היום אני אלך לישון, ושאני אקום זה כבר יהיה 24 שעות. גם כשהיא ישנת, היא גם מדברת. זה היה די כיף ודי קל, בגלל גם אני וגם ערן יכולים לדבר בעברית. כן. אני חושבת, אם יהיה לכם מעניין, תדיעו לי למטה, אם אתם רוצים לראות אותו סרטון, אבל פשוט נעשה את זה ברוסית. וואי וואי. בגלל אני יכולה לדבר ברוסית, אבל הרוסית שלי יש לי מבטא מה זה מצחיקה. אני רק יודעת לדבר רוסית מסבתא שלי, ודיברת קצת עם ההורים וערן בכלל כאילו. אני אולי 10%. זה יהיה ממש מעניין, אז אם אתם רוצים לראות אותו סרטון ברוסית, תגידו לי שם למטה. סאבסקרייב? איך אומרים את זה בעברית? סאבסקרייב. סאבסקרייב. סאבסקרייב, אנחנו רואים אתכם. תשלחו את זה לחברים שלכם שגם מדברים בעברית אולי. נראה אתכם עוד מעט. We love you guys. Love Thank you so much for watching. Back to English. Oh, it's so much easier now.